מי הרג את עשיו? חושים בן דן בן יעקב אבינו. הסיפור היה שכשבאו לקבור את יעקב אבינו והיה שם קהל גדול, עם כל משפחתו של יעקב ויוסף הצדיק משנה למלך והרבה מלאכים מכל האזור, ופתאום נעמד עשיו הרשע ליד הפתח של מערת המכפלה ולא נתן להם לקבור את אחיו יעקב, משום שטען שהקרקע בעצם שייכת אליו. אז שלחו את נפתלי, איילה שלוחה, שידע לרוץ מהר ולהביא את הניירות ממצרים, מהטאבו, ולהוכיח שהקרקע שייכת באמת ליעקב אבינו. לבינתיים, לפני שנפתלי חזר, חושים ראה שהקבורה מתעכבת. חושים היה חירש ואילם. ניסו להסביר לו שנפתלי הלך להביא את ההוכחות. ניגש חושים אל עשיו והוריד לו את הראש. הראש של עשיו התגלגל ונקבר ליד יעקב אבינו. מה היה כל כך מיוחד בחושים? שהוא היה חירש אילם. כנראה שבלעדי חושים היו יושבים עם עשיו, עושים מסע ומתן למי שייך הקבר, ועם הזמן היו מרחמים על עשיו, ואולי לא היו קוברים שם את יעקב אבינו. לפעמים צריך להתנהג כמו חושים, שלא הייתה לו אפשרות להתווכח ולדון. לא לשכוח, לא לדון, רק להרוג את המפלצת על המקום. ישנם מדינות ברחבי העולם, כולל ארצות הברית, שמזהירים את ממשלת ישראל להגיב לרוצחים ולמפלצות מעזה במידתיות. כאילו שאפשר לשייך כאן חוקי מלחמה בינלאומיים. הם טוענים שיש לנו זכות להגיב, תודה רבה, אבל רק בפרופורציה הנכונה. בואו נלמד מהקדוש ברוך הוא איך להגיב ולטפל ברשעים וברוצחים שבעקבותיהם מלאה הארץ חמאס. בפרשה שלנו, פרשת ויירא, מודיע הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו שהוא הולך להפוך את הערים סדום ועמורה. מול הקמצנות והרשע של אנשי סדום, הקדוש ברוך הוא נוקט בתגובה חסרת פרופורציות. הערים נשרפות כליל באש תופת, מהאדם עד צמח האדמה. לכאורה זה נשמע רעיון היום ונורא. מה המדד לענישה נורא כזו שמשמידה אפילו את האדמה שדרכו לחוטים? היה מן הראוי לפחות לסכל רק את החוטים? ומה אם היו שם לפחות כמה צדיקים בודדים? איפה הרחמים של חנון המרבה לסלוח? כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד. גם במבול של נוח הקדוש ברוך הוא שוטף ומחלה את כל העולם. איפה הפרופורציות? דור המבול ודור סדום פשעו נגד האנושות. הם שברו את כל הכללים העומדים בבסיס יישוב העולם והשביטו אותו מקיום. הם פירקו את הכללים שמקובלים בין פושעים ופרצו אותם. גם בין מושחתים יש כללים בלתי כתובים כיצד נלחמים. לא מערבים חפים מפשע, לא מערבים נשים וילדים וניצולי שואה וכו'. אבל דורות המבול וסדום פרצו את הכללים ושום צעד לא היה מחוץ לתחום. הקדוש ברוך הוא אומר מילה אחת בפרשתנו על אנשי סדום שממחישה את תהומות האכזריות עליהן התדרדרו. ארדה נא ואראה הכצעקתה הבאה אליי עשו קלה. המילה הכצעקתה כתובה בלשון נקבה. משמע שהייתה אישה אחת שצעקה עד שערי רקיע. הגמרא מספרת שאנשי סדום היו עשירים ומבורכים באדמות עם מרבצי טבע. הם חששו שהתושבים זרים יבואו לגור ביניהם והתחלקו עמם ברכוש, או שעניים יבואו לבקש מלחמם וישארו לגור בעיר. לכן תקנו את תקנת סדום, שאסור לארח זרים ולתת לעניים אפילו פת לחם, כך שעני שנכנס לעיר מת מרעב ולא הטריד את מנוחתם. פעם גילו תופעה מאיימת. עני הגיע לעיר ולא מת. הוא חי יום ועוד יום, והיה ברור שמישהו מפר את החוקים ונותן לו לחם בסתר. הם גילו נערה שיוצאת עם הקד לשאוב מים, ובתחתית הקד מחביאה פרוסת לחם עבור האומלל הזה. הם השכיבו אותה על חומת העיר, מרחו התגובה בדבש, ובאו הדברים והקצו אותה למוות. וצרחותיה הקצעקתה עלו עד כיסא הכבוד. באותו רגע החליט הקדוש ברוך הוא למחוק את סדום לחלוטין, מאדם עד אדמה, כדי לבטא את שעת הנפש מפושעים ששוברים את העולם ולא מאפשרים לו להתקיים. הם מפרקים את כל הכללים הנהוגים אפילו בין פושעים, שאיכשהו אפשר לשרוד איתם ומשביטים את העולם מקיום. הרס האדמה שידר לעולם ולכולנו מסר חד וברור. יש פשעים בלתי פרופורציונליים, שהענישה עליהם חייבת להיות בלתי פרופורציונלית. יש מלחמות מסוג אחר שמחייבות תקובה מסוג אחר. אחרת נאבד את עצם האנושות שלנו ולא נוכל להתקיים רגע. מחבלי החמאס ימח שמם רצו להרוס את האמון בעצם החיים.
לשבור את התקווה שלנו באפשרות לחיות כאן. רק לשם כך ביצעו וצילמו והפיצו את הזהבות הנוראות שאי אפשר להעלות על הדעת, לכרות ראשים של תינוקות ואחר כך לשרוף אותם ביחד. אלו זהבות שאולי העולם לא הכיר מאז אותה צרכה של נערה בסדום. גם פרשת נוח מצווה באופן מפורש לא לחמול ולא להכיל. אם חפצי חיינו אנחנו, עלינו לזכור את הציווי הנחרץ, ובירת הרע מקרבך. יש זהבות שאו שנשמיד אותם, או שהם ישמידו חס ושלום את כלל העולם החופשי. מי שמרחם על האכזר, סופו להתאכזר עם הרחמן. עכשיו צריך להתאחד, לעקור את הרשע ולהפוך את העולם למוכן ליהודי הגאולה השלמה, בה נזכה לאת רוח התומה האוויר מן הארץ בקרוב ממש.